אחרונה חביבה שממש באה אלינו ועשתה מאמצים מלוז אחר, אפרת. ערב טוב. יש לנו פה עוד איזה יושבי? כן. אני אעביר לך? זה שלי, אתה לא יכול גם לקחת את סדיום. זה לא שלך, זה של אפרת. הדף, הדף שלי. הדף? הדף ומדף שלי. אפרת, אני אעביר לך את השקופיות. שלך שם, משה. זה, נכון, אוקיי. היה לי מורה שאמר שבשביל ללמד שעה וחצי, הוא מכין שעה וחצי. בשביל ללמד שעה הוא צריך כבר 3 שעות, בשביל לדבר רבע שעה הוא צריך מינימום שבוע. ואני אשתדל לעמוד בזמנים. ואני באמת אשתדל, ואת עשי לי סימנים כדי שזה יצליח לנו. אם היה לי זמן, הייתי שואלת אתכם, מי לדעתכם המלך הכי חוטא בתנ"ך? סגורים על זה. מניסיוני, לא שאלתי, אין לי זמן לשאול. מניסיוני, אני בדרך כלל מקבלת, כן, 3 תשובות. תשובה אחת שתמיד נאמרת היא ירובעם בן נבט, נכון? מסכימים? הנה, אני רואה שיש כמה שחשבו עליו. מפלג הממלכה, או אם תרצו, מייסד ממלכת ישראל בדבר השם, כן, בפי אחיה השילוני. או מישהו נוסף, מי יכול להיות עוד? מנשה, יפה. אני אומרת לכם, זה תמיד אותן תשובות, כן? כל השאר צדיקים גמורים. מנשה, שידיו דמים עליהו. ובואו נזכור גם, עלה 55 שנה, שיקם את יהודה וירושלים אחרי החורבן הגדול במסע סנחריב, ולפי ספר דברי ימים גם עשה תשובה מרשימה. אבל השם שישר עולה, הראשון שעולה, זה כמובן אחאב. נו, מי לנו כוחותי כאחאב? ולא צריך הרבה, תראו איך שהתנ"ך מתחיל בכלל. טוב, אני לא אפתח את התנ"ך כי אני לא אספיק, נכון? אבל אני אזכיר רק שכשהתנ"ך רק מציג לנו את אחאב, אז ממש המילים הראשונות, ויעש אחאב בן עמרי הרע בעיני אדוני מכל אשר היה לפניו, מה צריך יותר מזה? ולא רק זה, אלא שהוא גם הגדיל מחטות ירובעם. ולא רק זה, אלא שהוא לקח לאישה את איזבל בת את בעל, מלך צידונים, ובשל כך מן הסתם גם הכניס את עבודת הבעל, שיהיה מובן שהוא בעצם הראשון שמכניס באופן רשמי את עבודת הבעל. מה צריך יותר מזה? החוטא הגדול. ואז מסתבר שיש יותר מזה. מה זאת אומרת יש יותר מזה? אחרי ההקדמה הזאת, התנ"ך מציג לנו את סיפוריו, סיפור התקופה של אחאב בשישה פרקים ארוכים. אני הייתי קטנונית וספרתי פסוקים, 225 פסוקים שעוסקים באחאב. אני לא מדברת על כל השושלת, חבר'ה, יש פה למעלה מ-40 מלכים בספר מלכים. שאול לא היה בספר מלכים, דוד מת בתחילת הספר, יש פה למעלה מ-40 מלכים ב-47 פרקים בספר מלכים. 16 מהפרקים האלה עוסקים בתקופה של שושלת אחאב, 6 מהם באחאב עצמו, 225 פסוקים. חזקיהו, המלך הגדול, אירועים כבירים שקרו בזמנו, ספר מלכים נותן לו 3 פרקים, שבהם 95 פסוקים. ספרתי אתמול בערב להיות בטוחה, התנ"ך שלי לא השתנה מאז. אז מה בכל זאת יש לנו בסיפור של אחאב שגורם לתנ"ך לתת לו מקום כל כך גדול? ואולי יש מקום לקרוא את סיפור אחאב גם בצורה אולי טיפה שונה, וזה מה שאני רוצה להציע כאן. אחרי מה שכבר שמענו כאן, אני לא אתחיל לעסוק שוב בעוצמה המדינית והצבאית והכלכלית של ימי השושלת המפוארת הזאת, ימי שיא של ממלכת ישראל. כן, בזה שכל המרחב עכשיו בעצם זה משפחה אחת ששולטת בכל המרחב. שמענו את הדברים האלה. אני גם לא אעסוק בדברי חז"ל שמוצאים לא מעט נקודות זכות באחאב ותקופתו. הדימוי של אחאב בתנ"ך, מקריאה פשוטה בתנ"ך, הוא כמובן דימוי שלילי, כמו שאמרנו, אחאב החוטא. אני בחרתי 3 מהסיפורים היותר ידועים בניסיון קצת לקרוא אותם, אולי בדגש טיפה שונה מהמקובל, ולתת קצת כבוד לאכסניה, כן, אתם הבית של אחאב, הנה הוא פה מאחורי, אני רואה אותו משם, את הארמון שלו. אז אנחנו פוגשים אחרי הקדמה של אחאב החוטא, בעצם את סיפורי אחאב מתחיל המפגש המפורסם עם אליהו הנביא. אליהו כדרכו מגיע פתאום משום מקום, שום הקשר לא ברור,
כן, ויאמר אליהו התשבי מתושבי גלעד אל אחאב, חי אדוני אלוהי ישראל אשר עמדתי לפניו, אם יהיה השנים האלה טל ומטר כאים לפי דברי. ידוע, נכון? זה מילים ידועות. מה היינו מצפים שיקרה עכשיו אחרי האמירה הזאת? די ברור שהאמירה הזאת היא באה כתוכחה, כעונש לאחאב והתייחסות לחטאיו של אחאב, נכון? אז מה היינו מצפים שיקרה עכשיו? שנראה עכשיו את מה ש... איך שזה משפיע על אחאב, מה קורה? שוב, אני לא, אין לי זמן לקרוא את הכל, אבל כשאנחנו מסתכלים על מה קורה הלאה, אז בעצם עכשיו הזרקור מופנה דווקא לא אל אחאב, ולא אל מעשיו של אחאב, שאנחנו לא יודעים עליהם הרבה כאן, אלא אל אליהו עצמו. לך מזה, תסתכלו על המפרשים בבית כשיהיה לכם זמן, לך מזה, זה, אתם יודעים מה? זה צא בחוץ. זה בהחלט גערה לאליהו הנביא, ומה שקורה לנו עכשיו זה שאליהו, תסלחו לי, פשוט נשלח לאיזושהי סדרת חינוך, נשלח אל המדבר, אל המערה, אחר כך משם אל האישה הצרפית שבעצם מנחיכה לו את המצב. אם אתה, אליהו, אמרת, חי אדוני אלוהי ישראל, אשר עמדתי לפניו, אם יהיה השנים האלה טל ומטר כאים לפי דברי, אומרת לו האישה הצרפית, בוא תראה מה עשית. חי אדוני אלוהיך, אם יש לי מאור, כי אם אלו קף קמח בקד, ובאתי ועשיתי עולים ולבני, ומתנו. אנחנו מתים, אליהו, ממה שעשית. מה שיש לנו עכשיו זה התייחסות בעצם לאליהו, סדרת חינוך שאומרת לאליהו, תראה מה עשית. ואיפה אחאב? איפה אחאב בסיפור הזה של הבצורת, אם יהיה טל ומטר כאים לפי דברי? כשאנחנו פוגשים את אחאב בסיפור הזה, אנחנו פוגשים את אחאב המלך הגדול, הולך לבדו, כן? אחאב הלך בדרך אחד לבדו, ועובדיהו, אשר על הבית, בדרך אחת לבדו, לחפש עשב, להציל את הבהמה. הוא הולך לנסות להציל. איפה אליהו ואיפה אחאב? אולי קצת התבלבלנו פה ביחס אל שניהם. אני שוב, אנחנו לא קוראים את הדברים, תוכלו לקרוא אותם אחר כך ממש את ה... אבל אנחנו נמצאים עכשיו בשלב שאלוהים אומר לאליהו, לך הראה אל אחאב ואביא גשם על פני האדמה, והמפגש בין אליהו לאחאב הולך להיות מפגש מאוד מסוכן. עובדיהו יספר לאליהו, הוא פגש את אליהו קודם, יספר לאליהו שכבר 3 שנים אחאב מחפש אותו בכל מקום. למה אחאב מחפש את אליהו? סביר להניח? מה אתה מציע? מה? שיסיר את הכללה? אבל כן, או אולי לפגוע בו, להרוג אותו. מה עשית? מה עשית אליהו? יהיה עוד קבר לך. כשהם ייפגשו, מישהו יאמר למישהו, אתה זה עוכר ישראל? מי יגיד למי? אחאב לאליהו. אחאב אומר לאליהו, אתה זה עוכר ישראל? ככה הוא תופס את הדברים, ומבחינתו הוא צודק לגמרי, כן? אז הם נפגשים, ולא רק שאחאב לא הורג את אליהו, אלא אליהו עכשיו מצווה עליו, ואתה, שלח, קבוץ אליי, את כל ישראל אל הר הכרמל, ואת נביאה הבעל 450, או נביאה אשרה 400, ומה עושה אחאב? מה שאליהו אומר לו. והוא מביא את כל העם ואת נביאי הבעל, דרך אגב את נביאי האשרה אנחנו לא יודעים שהוא הביא, כי בכל אופן אתם זוכרים יש שם איזבל אחת, הוא מביא אותם אל הכרמל. ואיפה אחאב נמצא כשהם כולם מתכנסים בכרמל? איפה אחאב נמצא? שם, בכרמל. מה הוא חשב לעצמו? מה הוא לא חשב מה אליהו הולך לעשות, כן, עם נביאי הבעל? אחאב נמצא שם. וכאשר כל מה שקורה שם, אני שוב, אני לא קוראת, אני מזכירה לכם רק את הסיפור. מה? הנה, תכף נראה, בסדר? אנחנו פשוט קוראים, ואנחנו רואים שאחאב כל הזמן נמצא שם. עוד שנייה. אבל כבר אני אטען, שכאשר אליהו מהתל בנביאי הבעל כל הבוקר עד הצהריים, כן, אם אלוהיכם ישן וכולי, אני טוענת שאחאב נמצא שם. וכשהוא בונה את המזבח, ואש יורדת מן השמיים ואוכלת את המזבח, את הקורבן עם המים שנשפכו עליו והתעלה והכל, וכל העם מתרגשים ונופלים על פניהם וקוראים אדוני הוא אלוהים, אדוני הוא אלוהים, אחאב נמצא שם. וכשאליהו אחרי זה אומר להם לתפוס את נביא הבעל, והוא מוריד אותם אל נחל קישון, ומה הוא עושה? הוא שוחט שם את נביא הבעל 450, אחאב. איך אני יודעת? בגלל שמיד אחרי זה אומר אליהו לאחאב, עלה אכול ושתה.
כלומר הוא היה איתו שם למטה בקישון, עכשיו תעלה למעלה, אכול ושתה. ואחאב נמצא שם, ואחאב עולה למעלה, ואליהו גם הוא עולה למעלה, וכשאליהו יושב שם בתפילה, מתפלל לגשם, וכל העם כנראה כבר התפזר, מי עדיין נמצא שם עם אליהו בהר הכרמל? אחאב עדיין שם, כי אנחנו נפגוש אותו כשיתחיל גשם גדול, ואז אחאב, כשאליהו יגיד לו לעשות את זה, אחאב ירכב ישראלה, ואיפה יש אז אליהו? אליהו רץ לפניו את כל הדרך מהכרמל ועד ישראל, כן? כל השעות האלה, כל המהלך, כל המהפך הזה של הפוסחים על שתי הסעיפים, כל זה אחאב חווה יחד עם כולם, ואליהו רץ לפניו, רק תחשבו על הסיטואציה, על הרעיון שהנביא, הנביא הזוהם הזה, אליהו שנעלם לשלוש שנים וחזר, רץ לפני המרכבה של אחאב. מה זה אומר? שיש לו כושר, כבוד, בדיוק. קודם כל אני רואה פה כבוד, אולי אפילו כבוד הדדי. פגשנו פה אחאב, הסיפור הזה של אליהו בהר הכרמל הוא תמיד הסיפור של אליהו בהר הכרמל, אבל בסיפור הזה יש אחאב, ויש אחאב אולי טיפה שונה ממה שאנחנו מצפים מאחאב החוטא הגדול, נכון? זה אחאב שמקבל את דבר הנביא, שמציית בשלב הזה לדבר הנביא, ששומע אותו ושהנביא מכבד אותו. הייתי רוצה להיות שם כשאחאב מגיע לישראל. את עושה לי סימן, נכון? אז תעשי. כשאחאב מגיע לישראל הוא מספר לאיזבל את כל אשר עשה אליהו. מעניין אותי היה ככה לשמוע איך הוא סיפר את הדברים. אין ספק שאת איזבל הרבה פחות מרגש העניין הזה של, כן, של העם, הרגעים המרוממים האלה שהעם מפסיק לרגע לפסוח על שני הסעיפים, ובעקבות זעמה של איזבל אליהו חייב לברוח אל המדבר. הוא יעבור שם עוד שלוש דקות? רק התחלתי. סדרת חינוך נוספת, זה כבר עניין לסיפור אחר לגמרי. שמענו כבר על המלחמות, אני אדלג על המלחמות, מלך הרם, 32 מלכים, הטעות הקשה של אחאב עם בן הדד, אבל עדיין עוצמה צבאית, גיבור, נכון, יוזמה צבאית, על קרם נבות אני לא יכולה לסלוח. זה כבר סיפור, איפה נמצא נקודת זכות בקרם נבות? ואי אחר הדברים האלה, קרם היה לנבות הישראלי, אשר בישראל, אצל אחד אחאב מלך שומרון, וידבר אחאב אל נבות לאמור, תנה לי את כרמך ויהי לי לגן ירק, כי הוא קרוב אצל ביתי, ואתנה לך תחתיו כרם טוב ממנו, ואם טוב בעיניך, אתנה לך כסף מחיר זה. בסדר או לא בסדר? עד כאן בסדר? ויאמר נבות אל אחאב, חלילה לי מאדוני, מתיתי את נחלת אבותי לך. ויבוא אחאב אל ביתו שר וזאב על הדבר אשר דיבר אליו נבות הישראלי, ויאמר לא אתן את נחליך את נחלת אבותי, וישכב על מיטתו ויסב את פניו ולא אכל לחם. בסדר או לא בסדר? קרה פה משהו לא בסדר? אחאב מבואס, בסדר, חלקת גרוביות כבר לא תהיה לו, אבל לא קרה בינתיים שום דבר נורא, סליחה. אבל איזבל, ותבוא אליו איזבל אשתו ודבר אליו, מה זה רוחך שרה ואינך אוכל לחם? וידבר אליה כי ידבר אל נבות הישראלי ואומר לו, תנה לי את כרמך בכסף, או אם חפץ אתה אתנה לך כרם תחתיו, ויאמר לא אתן לך את כרמי. בסדר או לא בסדר? כבר לא כל כך טוב. כמה דברים פה חסרים, לא נכנסת לזה עכשיו, בסדר? זה לא הנושא שלי כרגע. אבל עכשיו, ותאמר אליו איזבל אשתו, אתה תעשה מלוכה על ישראל, קום, אכל לחם, ויטב לבך, אני אתן לך את כרם נבות הישראלי. איך הם הגיעו לשם? איך המלך הזה ששמע קודם את דבר הנביא, איך הוא אפשר לממלכה שלו להגיע למה שיקרה עכשיו? ברגע הזה הוא היה צריך להגיד לה איזבל? בשום פנים ואופן לא. לגמרי, אתה תעשה מלוכה על ישראל, קום, אכול לחם. אבל לא, גם מה שקורה אחר כך, ההתקרנפות, השחיתות, היא כותבת מכתבים בשם אחאב, היא חותמת בחותמו, היא לא אומרת לאנשים שהיא שולחת, לאנשים שמכירים את נבות, שגרים איתו בעיר, השרים והחורים, היושבים את נבות, היא לא אומרת להם, תשמעו, שמעתי שנבות קילל אלוהים ומלך. היא אומרת להם לא, תעשו הצגה. היא אומרת להם בפירוש תעשו הצגה. מה היא עושה בזה? היא הופכת אותם לשותפים לדבר הנוראי הזה. זה לא שהיא מטעה אותם, היא אומרת להם תעשו הצגה, והם עושים הצגה ומוציאים בידיעה ברורה את נבות שהם מכירים אותו,
היושבים בעירו הם מכירים אותו בידיעה ברורה שהם עושים הצגה, הם עושים את דבר איזבל ומוציאים אותו לאורג. איך אפשר לסלוח על כרם נבות? לא לאיזבל ולא לאחאב, שכאשר איזבל בא אליו ואומרת לו קום רש את כרם נבות הישראלי כי אין נבות חי כי היא מת, איזה יופי, כמה נוח העניין הזה. הוא יורד אל הכרם, הוא יורד למקום הכי נמוך שאפשר, לאיזה שפל הוא יורד אל כרם נבות הישראלי. ומה, זה מעדד, איך אפשר לוותר? הרצחת וגם ירשת? אפשר להגיד משהו טוב על זה? אז זהו, אז הוא בכל זאת הכי חוטא שיש. נכון, הוא מאוד מאוד, הוא מלך חוטא. אבל אתם יודעים מה? אחרי הדברים של אליהו שפוגש אותו בכרם ואומר לו את דברי נבואת הזעם הנוראית הזאת, הפסוק שבא אחר כך עורר בי אסוציאציה מסוימת. ויהי כשמוע אחאב את הדברים האלה, ויקרא בגדיו, וישם שק על בשרו, ויעצום, וישכב בשק וילך את. והלכתי לבדוק אם האסוציאציה שלי יש בזה, וראיתי שלא טעיתי. הלכתי למישהו אחר שהתחרט נורא על משהו. ויעצום דוד צום, דוד מול הילד הגובע אחרי משל כבשת הרש. שימו לב, ויעצום דוד צום, ובא ולן ושכב ארצה, ויקומו זקני ביתו עליו להקימו מן הארץ, ולא עבה ולא ברא איתם לחם. ואחר כך, אחרי שהילד מת והוא קם, הוא מחליף את סמלותיו, כלומר שהוא היה קרא את בגדיו ולבש שק. מהפסוקים האלה, אנחנו בחודש אלול, מהפסוקים האלה אנחנו לומדים את כל הרעיון של תשובה, את כל האפשרות של מחילה, את כל האפשרות ללכת מהשאלות הכי קשות, מהמקומות הכי קשים, ולעשות תשובה. מדוד. ומה אחאב עשה? ואולי גם ממנו אפשר ללמוד קצת. ואלוהים אומר לאליהו הנביא, לאליהו התשבי, הוא אומר לו, הראית כי נכנע אחאב מפניי? יען כי נכנע מפניי, לא אביא הרעה בימיו. זאת אומרת, יש פה ממש עניין של תשובה. אז אם לדוד אנחנו יכולים לסלוח, אז למה לא לאחאב? אבל אין לי הרבה זמן, אז אני רצה קדימה, ואחרי זה הפרק האחרון, אתם עוד, ממש עוד רגע אני משחררת אתכם ואתם נוסעים ואתם עוד מעט תעמדו שמה בגורן, פתח שער שומרון, ותסתכלו טוב ותראו שמה 400 נביאים של השאלה האם לעלות למלחמה ברמות גלעד, יענו כולם, איך הם יענו כולם ביחד? נו, 400 קולות? עלה ויתן אדוני ביד המלך, כולם יענו באותו קול, ויש שם נביא אחד שככה בתגובה ללחץ פיזי מתון יגיד את מה שהוא באמת רואה, והוא יגיד, ראיתי את כל ישראל נפוצים אל הרים כצון אשר אין להם רואה, ויאמר אדוני לו, אדונים לאלה ישובו איש לביתו בשלום. לא, לא, המלחמה הזאת תיגמר בישראל נפוצים על הרים כצון אשר אין להם רואה. אבל זכאב בכל זאת יוצא למלחמה, אבל משהו מדגדג לו קצת, אז הוא יוצא מחופש, עוד דקה, ממש דקה וחצי הוא יוצא מחופש, אבל זה כמובן לא מספיק בשביל לעצור את להשיג את יד אדוני, את הנבואה אחורה. ואיש משך בקשת לתומו, כן, והחץ פוגע במלך ישראל, בין השריון ובין הדבקים. ויאמר לרכבו, הפוך ידך והוציאני מן המחנה כי אוכלתי. וגם פה האסוציאציה היא ממש ברורה, כי יש פסוק אחר, וזה לא מילה רגילה בתנ"ך, כי אוכלתי, נכון? ואז אני נזכרת בעוד מלך אחד שזה קורה לו בדיוק אותו דבר, שהוא נפגע, הוא נפגע בקרב. ויאמר המלך לעבדה ואבירוני כי אוכלתי מאוד. מי זה? זה לא שאול? מה יושיהו? רק שנייה, סליחה, פה זה אחאב ופה זה יושיהו, כאילו אפשר לקחת את שני הקיצוניות הכי גדולות שאפשר. יושיהו המלך הצדיק, יושיהו שכל ישראל בחו עליו, כל ירמיהו בקינותיו והשרים והשרות וכולם בוכים עליו. ואכן זכריה הנביא עושה את החיבור הזה. זכריה הנביא, ביום ההוא יגדל המספד בירושלים כמספד הדד רימון בבקעת מגידון. תגידו לי מה הקשר? לא, לא אני מביאה את הקשר, תרגום יונתן, יונתן בן עוזיאל, אומרים לנו חז"ל, ותרגמו יונתן בן עוזיאל. יונתן בן עוזיאל אומר, מספד הדד רימון זה אחאב, בבקעת מגידון זה יושיהו. החיבור שנרמז פה כבר בין אחאב לבין יושיהו, אבל התוצאה היא לא אותה תוצאה, כי אחאב, אם תרשו לי, אני מדמיינת עכשיו, בסדר? אבל נדמה לי שאם תקראו את זה אחר כך אז תוכלו להשלים את זה גם כך. אחאב לא מוצא,
מן ה... אני לא זוכרת אם אני הוספתי את זה כאן או לא, לא הוספתי את זה כאן. אחאב לא מוצא משדה הקרב, כי תחשבו מה היה קורה. בקרב הזה מול הארמים, הקרב שלא נגמר אף פעם מול הארמים ברמות גלעד. אם המלך הפצוע, המרכבה של המלך הפצוע עכשיו הייתה מסתובבת ויוצאת משדה הקרב. אני רוצה להציע, ככה אני קוראת, שעכשיו מה עובר לו בראש לאחאב הפצוע? נפוצים על הערים כצון אשר אין לו רואה, נפוצים על הערים, ומה הוא עושה? הוא מועמד במרכבה, ואדם זב, שעה ועוד שעה ועוד שעה, עד הערב, עד שנגמר יום הקרב, עד שאפשר להכריז איש לארצו ואיש לעירו, תקראו. ורק אז המלך המת מובא הביתה. נפוצים על הערים כצון אשר אין לו רואה. והרגעים האחרונים האלה, היום האחרון הזה של אחאב, מות הגבורה הזה של אחאב, אמרתי שאני לא אביא עכשיו חז"ל בפרשנות, אבל אני לא יכולה שלא להביא ממש מילים אחרונות, קטע מתוך המספד בירושלים. כך קרא הרב קוק להספד שלו על הרצל בתמוז תפרש סמך ד' 1904, מגיעה הידיעה על מותו של הרצל, והרב קוק, רב יפו והמושבות באותה תקופה, נושא הספד והוא קורא לו המספד בירושלים. אתם זוכרים את הפסוק שראינו הרגע? והנה התכונה של החיבה הלאומית נתגלתה באחאב, שחיבב מאוד את ישראל, ואחז מעשה אבותיו אומרי שהוסיף עיר אחת בארץ ישראל, ודורשי רשומות אמרו כולם באים לחיי העולם הבא, כי בהתחלה אומר לנו מסכת סנהדרין שאין לו חלק לעולם הבא, אחאב החוטא אמרנו, כולם באים לעולם הבא, לי גלעד זה אחאב שנפל בגלעד, שהיה מעמיד פנים במלחמה גם אחר שניחתו בו החיצים כדי שלא להביט את ישראל. אומץ רוח כזה בא מאהבה יתרה ונפלאה. אהבה יתרה ונפלאה למי? לעם. לעם, סליחה. וממשיך הרב קוק ואומר דברים חזקים. על כן באחאב ויושיהו התכנסו שתי הנקודות, בית הנקודות של יוסף ושל יהודה. אתם מבינים מה הוא אומר על אחאב? משיח בית יוסף. כוח משיח בית יוסף ובית דוד. עכשיו המילים קצת קשות, אבל אני לא הולכת לוותר עליהם. אני מסיימת בזה, מבטיחה, זה השקופית האחרונה. על כן, בעשרת העיוות הבא מחסרון הכנת האומה, שלא תשתמש בכוחותיה המתגלים ביחידי הסגולה לטובה כראוי. שלא יהיה לנו עיוות שנוותר על מישהו מהכוחות שלנו, כי לא נבין אותו נכון. כי לא נבין, כי נראה רק חלק מהדברים, כן? אומר, כפי תכלית רחוקן בפועל, כן תהיה קרבתן והכרת זיקוקן זה לזה. אנחנו זקוקים לכולם, אנחנו זקוקים לאחאב, ממש כמו שאנחנו זקוקים ליושיהו. ליתן לקח להבא, לאחד את הכוחות, להשכיל להעמידם במערכה הגונה המביאה לטובה כללית. אחאב המלך החוטא, יש לנו הרבה הרבה מה ללמוד מאחאב המלך החוטא. שתהיה לנו שנה טובה מלאה באהבת ישראל. תודה רבה רבה לאפרת ושוב לנורמה ולמשה ולנעיל כמובן. אני נהניתי, מקווה שגם אתם. ועכשיו מהחלק של הסיור אנחנו נעבור לחלק של הלימוד, אנחנו נעבור לחלק של הסיור.